המגרש, מה שחשוב לי זה גולים. 30 שניות לשידור. אבל כאן מול המצלמות אני צריך להיראות טוב, השיער חייב להיות יפה ונקי מקסקסים. תמיד חשבתי שעם שמפו נגד קסקסים השיער לא נראה טוב, עד שגיליתי את Head & Shoulders. אלי, אתה יודע שיש לך שיער נהדר? 10 שניות לשידור. שמפו Head & Shoulders, למראה שיער נהדר ונקי מקסקסים.